החלפה של הדלת בהילוך מהיר. מקווה שאתם תהנו, אוהב אתכם. תמשיכו לעקוב, לייק ועוקב, אל תשכחו. אתם לא מבינים איזה חום פה, סאונה, חבל על הזמן. אני שם בבקעה, רותח מחום. האוויר לא זז היום. טוב חבר'ה, סיימנו את הדלת, תראו איזה יופי. הכל מושלם, הכל יפה, הכל במקום. חדש דנדש מקורי. אם אהבתם שימו לייק, עוקב, אוהב אתכם, גם טוב לכם.